בשנים האחרונות ישנה עלייה דרמטית בתופעת תקיפת נשים על רקע זהותן הלאומית, ואנו שומעים יותר ויותר על מקרים מסוג זה. מדובר בתופעה מחרידה שלה השלכות רבות על הביטחון האישי ועל תחושת המוגנות של נשים יהודיות רבות. לצערי, ישנו ניסיון לטשטש את היקף התופעה וסיבותיה. בתקיפות מסוג זה באות לידי ביטוי שתי עבירות חמורות שההצטלבות שלהן מגבירה ומכפילה את חומרת התקיפה והשלכותיה. על כן היינו מצפים להחמרת והכפלת הענישה. למרות זאת, בשונה מהעבירות בחוק העונשין, בעבירה של תקיפה מינית קיימת עמימות בחוק בכל הנוגע להחמרת ענישה, כאשר המניע הוא לאומני. שדרך אגב, אפילו לא שואלים על זה, אין כיוון חקירה בכיוון הזה, אף אחד לא חושב, אף אחד לא בודק, אין תיקים שנפתחים על הרקע של הדבר הזה, כי אף אחד פשוט, זה לא, אין לזה שום חוק, אין לזה שום דרישה. על מנת לתקן מצב זה, הגשנו את הצעת החוק שמבקשת לקבוע שמי שביצע הטרדה מינית או התנכלות, כמפורט בסעיף 5 לחוק למניעת הטרדה מינית על רקע לאומני, דינו כפל העונש הנקוב לעבירה. חוק זה בא לחייב התייחסות ראויה ונכונה למען האישה היהודיה הנפגעת.